ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים רדיו גלי ישראל. אנחנו נגיד שלום למיכאל אנקרמן, מה שלומך צדיק? תמיד כיף לראות אותך. אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת כי תצא תשפ"ג. כן, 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 בתוכנית אקטואליה יהודית, מורנו ורבנו רב שמואל אליהו הבר שלי צפת, אני אבי ברמר איתכם כאן באולפן, ואנחנו, בואו נתחיל עם זה שאנחנו ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום, שלום. מה שלום כבוד הרב? ברוך השם, למרות שהיה פיגוע השבוע, אנחנו בתוך הגאולה. כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך. צריך להילחם. להילחם באויבים, להגדיר אותם כאויבים. אבל עם זאת, אני מרגיש גאולה. פרשת שופטים, צריך להגדיר אויבים כאויבים ולא לרחם עליהם. כן. רש"י כותב שם, נכון? ודאי, ודאי. אנחנו במלחמה, לפעמים צריכים להזכיר לנו יודע שאנחנו במלחמה, שעומדים מולנו אנשים רוצחים, שופכי דמים. אנשים? כן. פירי אדם. פירי אדם, אתה צודק. שאפילו על החיים של האחים שלהם הם לא חסים, אין להם שום, אנחנו לא מבינים את זה בכלל. רק לראות אותם נוסעים בכבישים, אתה מבין שאין להם שום ערך לחיים. אתה שומע איך הם רוצחים אחד את השני כל יום. אין להם ערך לחיים. וגם על החיים שלנו, על החיים של האחים שלנו לא חסים, על החיים שלנו הם יחסו, יחוסו, הם לא יחוסו, הם לא חסים עלינו. ואנחנו צריכים לדעת שיש לנו עסק עם האנשים האלה, ולא לרחם עליהם. למה הרב מרגיש שמרחמים עליהם? כן, בהחלט. אתה יודע כמה רוצחים ערבים שוחררו על ידי מדינת ישראל מהכלא? מה, בעסקת שליט? בעסקת שליט ובעסקת ג'יבריל. 14 אלף מחבלים שוחררו במהלך השנים. בתוכם אלפים עם דם על הידיים. באמת 14 אלף? 14. מאז ג'יבריל... אז כמו המדינה? לא. מאז עסקת ג'יבריל 14 אלף. עד אז לא, לא, לא נדבר. וואו, מספר מטורף. מספר מטורף. כל פעם יש מחווה, וכל פעם יש איזה הסכם, וכל פעם יש איזה... 14 אלף. בוא נאמר ככה, אין מחבל פלסטיני שמת מחמת זקנה בכלא הישראלי. לא היה. יש מתוך מחלות. מחלות יש. מחבל שיחס לכלא הישראלי יודע שהוא יוצא. רוצח, רוצח, יכול לרצוח משפחה שלמה, יכול לרצוח משפחות, יכול לרצוח ילדים, יכול לעשות הכל, הוא יצא. זה הנועל בישראל. חוץ מהתנאים המפליגים שמקבלים בתוך הכלא. לא, אז... וזהו, ביטלו להם תפיתות, הרב. תפיתות כן, אבל לא תנאים המפליגים, מזגנים יש להם, יש להם ביקורים, הם מקבלים מסכורת. לפי מספר הדם שהם שפכו, לפי כמות ליטרים של דם. וזה לא ממדינת ישראל, זה מהרשות הפלסטינית. מהכסף שמגיע, בסיבוב דרך. אבל הממשלה הנוכחית היא מקצצת מהרשות הפלסטינית, הכסף הזה. אני לא מדבר כאן על הפרט הזה או על הפרט האחר. היא מעבירה אותו ממשפחות הנוכחים. שאלת לך שאלה, מה אתה צריך ששחררו אותי גל עמיר? מה דעתי? אני בטוח שאתה מחרד עכשיו, נכון? איך יעשתי איפה לשאול זה בשידור? איך לא עצרו אותנו עכשיו, איך קוראים לנו שמפקחים על השידורים? כגבי? לא, כגבי ישראלי. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אתה נחרד מהשאלה, נכון? לא, אני לא חושב שצריך לשחרר. אבל אני רק אומר את זה כדי שתקפוץ מהכיסא. זה לא יכול להיות! מה, ששחררו רוצח יהודי? שחררו את, איך קוראים לו? בן אוליאל? גבעד! אסור לראות נפש חיה. בן אוליאל, שספק בכלל אם הוא רצח, אתה מבין? הוא לא יכול להיות נפש חיה. לא, אין תנאים של רוצחי יהודים. למה? תגיד, נגיד בוודאות שהוא רצח, בסדר? למה התנאים שלו פחות מתנאים של מחבלים שרצחו יהודים? מבחי דם של לפי מה שאני ערבים, לא, אני שואל את השאלה ככה, חד, סליחה שאני... זה. וכי דם ערבים אדום יותר, יותר מדם של יהודים? הנה, תפסו את המחבלים הארורים שרצחו את הגננת בת שבע נגבי השבוע. חכה, חכה, חכה.
אולי פיתרו אותה מהעבודה באותו יום, אולי הוא רב עם אשתו באותו יום. בני דודים. מה, שניהם רבו משותיהם באותו יום רב? כן. לא, הוא רב עם אשתו, והוא פיתרו אותו מהעבודה, ולכן הם רצחו. אין לי שום ספק שאתה תראה מאמרים שיסבירו כמה הוא מסכן. לא, הרב. לא? תבדק בעיתונות. איפה? בארץ. בארץ, בידיעות, במעריב. יסבירו. אך, בן דוד שלישי שלו נהרג באיזשהו פיגוע. פעולת צהל, אז לכן הוא עושה דבר כמה... לא, פיגוע, כאילו הוא הכין פצצה והוא מת כתוצאה מזה, אז הוא... אתה זוכר? אני אזכיר לך שכל הפרעות שהיו בתפשין פי א', אמר מפכ"ל המשטרה, זה הכל בגלל בן גביר. אם כל מה שרצחו הערבים, אנחנו אשמים. כל ה... הוא לא אמר כולנו, הוא אמר רק בן גביר. מה לא ממתה שכה, להפך בזכותו של מסית? אני בא ואומר ש... הם תמיד מנסים למצוא תירוץ. פעם זה היה אריאל שרון שעלה להר הבית. נכון. ופעם זה בן גביר. נכון. ופעם זה שבאים לרב ומדברים עם הרב. נכון, השב"כ, המחלקה היהודית דיבר עם הרב לפני רמדאן, שהרב יירגע לפני הרמדאן. כן, כן. נכון? לא, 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 הוא רצה לדבר איתי, לא הסכמתי לדבר איתה. אז אולי הוא רוצה לדבר על משהו אחר בכלל. לא, לא, הוא הסביר לי שהוא רוצה לדבר איתי על זה. בטלפון. כן. אמרתי לו, חביבי, אנחנו נדבר על דברים אחרים, לא על זה. לא נפגש. לא מוכן לפגש אותו בכלל. אבל אתה מבין? יש איזשהו מין תחושה כזאת של הצדקת הרוצח. זה מגיע ממקום שבני בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם? זה נכון, אבל דרך איזו תכונה עולמית. יש מזמור בתהילים. עד מתי תשפטו עוול, פני רשעים... תשאו סלע. תשאו סלע, שפטו דל ויתום, אני ורש הצדיקו, שפטו דל ואביון, יד רשעים הצילו. יש נטייה לשופטים להיות סחבק עם החזקים, לא עם החלשים. הפוך מה שחושבים. מה זאת אומרת? הרב אומר שהשופטים הם מושחתים? דוד המלך אומר. הרב לא מדבר על שופטים בין ימינו. אני מדבר על שופטים בזמן דוד המלך. לא, ודאי, מאז דוד המלך, מערכת המשפט מאוד נתקנה, אבל אני מדבר לך על מערכת המשפט בישראל. שמעת את הסיפור שהיה מהרופא הזאת, שדרסה ילד אתיופי? מהרפאל בן ארבע הזה. כן. נורא והיום. מה קרה? אתה זוכר מה קרה? א', הבנתי שהיא ברחה בכלל מהמקום. כן, היא לא שמה לב. השאיר אותו מדמם, ומה קיבלה עונש? האמת היא שאני לא יודע. כלום. לא יודע, ובכל שראיתי זו חדשות הרב. כן, כן. למה? היא מהטובים, מהחזקים, והוא לא. אז הרב מצטיר את ההפגנות שהיו באיילון השבוע? בטח. אז איילון, של מי? של החזקים? לא, של יצור אנשים שתמכו בילד בן ארבע. בוודאי, בוודאי. מה זה? זה מערכת המשפט נותנת פריבילגיה לחזקים. אתה זוכר את רות דוד? איזה הנחת סלב קיבלה? וכל הטייקונים שמוחקים להם, אם אני 50 שקל חסר לי בחשבון, חוזר לי הצ'ק, מכתב התראה, מחייבים אותי, נכון? כן. אבל טייקון, חסר לו כמה מיליונים, מוחקים לו אותם. עשרות מיליונים. עשרות מיליונים מוחקים לו אותם. נכון. נו, למה? כי הם חזקים, פני הרשעים תסעו סלע. היום, מערכת המשפט הישראלית של היום... הרב אומר שהם רשעים בגלל שהם טייקונים? לא. הסיפור פה זה סיפור שאתה אומר שיש איזו מציאות שבה... שבה... נותנים כוח לרשע ומרחמים עליו, ולא מרחמים על המסכן. לא תיסה פני דל, לא תהדר פני גדול. זה מציאות, יש לפעמים, אתה יודע, מרחמים על החלש, לפעמים מרחמים על חזק. שניהם עקומים. התורה אומרת, בצדק, צדק תרדוף. גם הרדיפה צריכה להיות בצדק. נכון. אבל לא ייתכן שאתה נותן לרוצח פריבילגיה ואתה מאשים את הקורבן. אתן לך עוד דוגמה? כן. משה אירגי.
לא יודע. מה הוא שעשה דברים שלא לדבר עליהם? כן. נוראים בחיפה, ואחרי זה קיבל... נגד פרסים. בהתחלה הוא קיבל איזה 6 חודשים של עבודות שירות, נכון? כן, ואז המדינה הרעה. מה זאת אומרת? מה זה... לא בסדר, אבל הנה, עובדה שהמדינה הרעה. והוא קיבל 9 חודשים. אדם אחר היה מקבל 5 שנים, 6 שנים. 9 חודשים בכלא. בכלא, ולא ישב עליהם. לא, הוא ישב קצת, הוא ישב 4 חודשים, לא? משהו כזה. כן, הנחות סלב, בקיצור. למה? כי הוא מהחזקים, והוא מהיפים, והוא מהטובים, והוא שייך לקליקה הנכונה. זאת הסיבה? כן. אני אומר לך, תקשיב. אתה זוכר שהיה בפרעות תפשין פא? אתה זוכר את הפרעות שהיה בתפשין פא? פרעות של... בטח. בטח. שומר החומות. שומר החומות. אז ערבים התפרעו, ושרפו את מלון אפנדי. באקו. באקו, ואת מסעדת בורי בורי, דור, לא זוכר הכל. והיה שם מישהו בפנים שם, פרופסור, לא? הרהבן. דוקטור. כן, שהוא ראש סוכנות החלל הישראלית. ראש? סוכנות החלל הישראלית, חתן פרס ישראל. נו, והוא לא אחד מהחזקים, הוא לא מהפריבילגים? הוא כן, אבל הערבים יותר פריבילגים ממנו. והערבים ששרפו את המקום הזה, קיבלו 1-5 שנים, ו-1-3.5 שנים. תשווה את זה לאמירן בן אוליאל. הוא שרף, הוא שרף מבנה. שוב, אני עוד לא השתכנעתי שבן אוליאל עשה משהו, בסדר? בהנחה שעשה. בסדר? בהנחה שעשה. אני חושב שיש הבדל בין, שוב, אני כמו שאומרים באנגלית, playing devil's advocate. לא הבנתי. אוקיי, יש, אני כאילו משחק את הצד השני כרגע. לא, לא, אל תעשה. לא, אני בא ואומר, תשמע, היו פה את אנשים השתוללו, זה היה ארצי, זה לא מישהו אחד שהלך לעשות מעשה נורא. אבל זה מעשה גזעני, נגד יהודים. נכון. שרפו מבנה, נשרף בן אדם. אבל זה היה תוך כדי פרעות בכל הכבישים. אז יותר גרוע. תראה, אם המדינה הייתה חכמה, היא הייתה מבינה שזה יותר גרוע. כי כשאתה עושה משהו נורא, בתור בן אדם יחיד, אז אתה עומד לבד, ואז כל עונש שאתה מקבל כביכול נורא. אבל כשאתה מבין שאתה חלק מכולם, אז בפעם הבאה, שאנשים יודעים שאם אני אתפרע ביחד עם עוד הרבה אנשים, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה, המשטרה לא יכולה לשלוט, אף אחד לא יכול לשלוט, והעונש שלך הוא קל יותר. זה נורא ואיום. אבל למה אנחנו דנים בזה? למה אנחנו דנים בזה? דוד המלך כבר אמר. כי זה מתסכל אותנו, שזה מה שקורה. מה זאת אומרת, למה? לא, אנחנו דנים בהסבר מאיפה זה מגיע. אומר לך דוד המלך, יש נטייה לשאת פני רשעים. ולא לדון דין צדק לדל ולעני. עד מתי תשפטו עוול ופני רשעים תישאו סלע? שפטו דל... תורה. ברור תורה. שפטו דל ויתום. ואביון, מיד רשעים הצילו. תעשו צדק עם הקורבן, ולא עם האכזר. אבל הרב, כל העולם כביכול אימץ את התורה. בסדר? כל העולם הוא מערבי. הוא היה אמור לאמץ את התורה, של לדאוג לחלשים, לדאוג לאלמנה, לדאוג לגרושה, לדאוג לאם החד-הורית, לדאוג לגר, לדאוג לנכה. נכון? נכון. אמור. נכון. אז למה... למה שאנחנו רואים ההפגנות של החלשים, אז מכסחים אותם, וזה לא משנה אם זה הפגנות של נכים, או הפגנות של... נחלים. מתנחלים, או אתיופים, או חרדים, בסדר? תסתכל על זה במבט יותר מורחב. אתה יודע, יש בעולם פשעים שלא יסלחו לעולם. לא רוצה לומר בתרלול הפרוגרסיבי, אני אומר בתודעה העולמית. מתקדמת. אתה יודע, אם מישהו יהרוג אריה, פוליטיקאי... חס ושלום, למה להרוג אריה? מישהו עושה מסע צייד, והפעם, המלאכים של פעם היו מתפארים בצד אריות. יש כל מיני תחריטים של מלאכי אשור ומלאכי מצרים, בצד אריות. מתארים את עצמם איך הם צדים אריות, עם חץ וקשת וכו'.
כאילו, כביכול, אם הצלחת להתגבר על מלך הג'ונגל, אז אתה... בטח. חזק מאוד. באירופה בכלל, מסעות צייד היה ספורט של האצילים, של המלכים. וזה יותר על, על החיות ה... מה החיות? החיות ה... הפחות חזקות, על, ה... על הצבי, על האריה, על, ה... לא, על לא. הפיל. פיל, לא משנה. היה מסעות צייד, זה היה התרבות, תרבות של צייד. היום, עם פוליטיקאי, יעשה תרבות צייד ויצוד אריה. במקום הוא יפוטר, מה זאת אומרת זה? היה, היה את זה בארצות הברית, מישהו צד טיגריסים. כן. נכון? ניוולד, נכון? נכון. מה יותר חמור מלצוד אריה? יותר גרוע מלצוד אריה, להרוג לוויתן. לא, יש משהו באמצע. יש בוא. משהו יותר חמור מאריה, אבל פחות חמור מלוויתן? כן. זברה. זברה, לא. דוב לבן. דוב לבן. דוב לבן, יש כל כך הרבה סרטים של גבעד. איך פוגעים בדוב הלבן המסכן, אין לו מה לאכול. אין, מה זה אין לו מה לאכול? מה הוא אוכל? הוא טורף. דגים, חיות. דגים, חיות, בלי סוף. כן? כלבי ים. למה הוא המסכן והכלב ים הוא לא מסכן? למה הוא המסכן? גם כלב ים הוא מסכן. אבל מי שיתרוף, מי שיצוד כלב ים, הוא לא יזרקו אותו מכל המדרים, מכל החלונות. ומי שיצוד דגים זה לגיטימי. אבל מי שיצוד... דוב לבן, הוא יעמוד למשפט. אז מה הרב אומר? רגע, להפסיק, להפסיק לאכול סרדינים? אני רק רוצה שלא נסחף לטרלול הפרוגרסיבי. אוקיי, רגע, אז, נו, אז למה לוויתן יותר חמור? אז בוא נעשה סדר. אריה זה חמור. נכון. דוב לבן זה בכלל, הוא בכלל יצא מכלל בן אנוש, ולוויתן הוא פושע... מטורף. לוויתן, כחול, הוא ביום אחד טורף 3.6 טון דגים. לוויתן אחד ביום 3.6 טון? דגים. שזה, שזה כמה עשרות אלפים. וואה, אוקיי. וואה. זה הרבה דגים רב. אתה יודע כמה ילדים אתה יכול להאכיל בזה? 3.6 טון ביום. כן, תוציא עצמות, תוציא אור, תודה. כן. יש לך שתי טון של אוכל. הרבה יותר. בסדר, נגח, דרך, דרך כמה עדים אתה יכול להכיל בזה? עיר. עיר. והוא, אם אתה פוגע בו, מה זה, משפט? חלילה. הצד השווה שבשלושתם שהם טורפים. ויש לאנושות כבוד לטורפים. מעריכים טורפים. כמו שמעריכים את הגרף, שריסק את הפנים של זה שמולו, בנוק אאוט. מעריצים את החזקים. זה מזכיר לי קצת את הגלדיאטורים ביוון. כן. לוחם השברים. בספרד. בספרד גם היום. כן, עד היום. שירה עם הגלדיאטורים ההם. נו. כשהשור נוגח אותו, אוי, השור הנורא והאכזר. אבל כשהוא הורג את השור, זה בסדר. אני תמיד חשבתי זה בגלל שעושים סרטים יפים של דיסני, שמראים את מלך האריות, ועושים את, כאילו, אתה יודע, הופכים את האריות לחיות מחמד. אומר לך דוד המלך, יש נטייה עקומה באנושות להריץ את החזק. גם אם הוא רשע. ולרמוס את החלש, גם אם הוא צודק. ועל זה דוד המלך אומר, ימותו כל מוסדי ארץ. אתה ממוטט את מוסדות הארץ. התורה אומרת, אל תעריץ את החזק ותצדיק אותו, אלא תעריץ את מי שהוא צודק. אני רוצה לתת לך דוגמה, רב אבי, שאני בטוח שאתה תאמין לי. אוקיי. אבל לא בטוח שכל המאזינים יאמינו לי. אוקיי. אתה רוצה לשמוע דוגמה? שמע,
איך היו עושים משפט צדק באירופה, ברוסיה ובאמריקה, עד לפני כמאה שנים בערך. כשהיה באים שניים לפני השופט. ואומר לשופט, אדוני השופט, בא אחד אומר, האיש הזה, פרנץ, שדד אותי בדרך, הרביץ לי, אנס את אשתי, רצח את בני, גזל את רכושי. אדוני השופט, תעשה משפט צדק, תציל אותי מיד הרשע הזה, הרס לי את החיים. השופט פונה לפרנץ, ואומר לו, פרנץ, מה יש לך לומר? חס ושלום, אני אדם טוב, אני אדם צדיק, אני הולך לכנסייה כל יום ראשון, אני תורם לכומר כסף. אני לא עשיתי לו כלום. והשופט אומר, טוב, אנחנו נעשה משפט צדק. כמו שעשו צדק בפני דורי דורות. במשך 1,500 השנים האחרונות, 2,000 השנים האחרונות, כך עשו משפט צדק, וגם אתם תלכו לפי אותו משפט. תעשו דוקרב. מי שינצח בדוקרב, הוא הצודק. אומר לו, הנשדד אומר לשופט, אדוני השופט, אני לא, תראה אותי, אני 1.60 מטר, ותראה אותו 1.90 מטר. תראה אותי, הוא כולו שרים, איך אני אנצח אותו? אומר, אל תדאג. אלוקים לא ייתן לרשע לנצח. אם הוא ינצח, כנראה שהוא הצודק. ואז יוצאים מדוקרב, או בהיאבקות, או בחץ וקשת, או בחרב, או ברומח, או באקדחים, והמנצח מוכרז כצודק, והמנוצח מוכרז כרשע. נשמע הזיה. מאיפה הרב לוקח את זה? זה היה משפט. כך היה משפט בעולם. אתה יודע כמה אנשים מתו בדוקרב כזה? כמה אנשים צדיקים מתו בדוקרב כזה, וכמה רשעים ניצחו בדוקרב כזה? זה הייתה מאז רומא, מאז מלכות רומא הקדושה. כך התנהלו משפטים בעולם, באירופה, בצרפת, באנגליה, בגרמניה, ברוסיה, בארצות הברית. החזק הוא הצודק. אנטי התורה. אנטי התורה. ברוך השם. ממש 180 מעלות מהתורה. בדיוק. והעולם הולך ונתקן. הוכחה שעולם הולך ונתקן, שאני אומר לך, דוקרב היה חלק במערכת המשפט, אתה אומר לי, לא יכול להיות. איפה לקחתי את זה? כאילו, אני יודע שאתה מאמין לי. אבל אני יודע שזה נשמע מוזר להאמין לי. אבל מה לעשות? זה היה הכלל. והעולם התהפך, הרב. העולם התהפך, ברוך השם. מה ראינו, שוחחנו על זה ביום שישי, על עצם זה שאירופה וגרמניה היום מקבלים הגנה מטילים להשמדה המונית על ידי מדינת ישראל. זה הדבר הכי הזוי בעולם, ועוד משלמים למדינת ישראל 3.5 מיליארד דולר על זה. מתח. ושאתה חושב על זה, הרב, אתה עוצם עיניים, חושב 80 שנה אחורה, ואתה אומר לעצמך את המילים, מדינת ישראל מוכרת לגרמניה. למה אתה אומר גרמניה? תגיד, מדינת ישראל תמכור נשק הגנה לאיראן. לאיראן? למה לאיראן? שואל, למה זה נשמע לך הגיוני? נו. שהאיראנים יבואו להתחנן לפנינו ולפנן לנו מיליארדים כדי שנמכור להם נשק הגנה? למה זה נשמע לי הגיוני? זה לא נשמע לי הגיוני. מה נשמע לך? הזיה. הזיה לגמרי. מתי שזה הזיה, אתה אומר? אלה האויבים שלנו. הם בזים לנו, הם צריכים להשמיד אותנו. ההפך, אני רוצה שהאיראנים יבינו, בסדר? והצפון קוריאנים יבינו, שהסיבה שמדינת ישראל הרוויחה עכשיו 3.5 מיליארד דולר,
זה תודות לכם. תודה רבה לך חמנאי, תודה רבה לך קים ג'ון און, בזכותכם, מדינת ישראל וארצות הברית, פיתחו את, את חץ שלוש, שיגן עלינו מכם, ובזכות זה, מדינות העולם עכשיו קונות את המערכת הזאת ממדינת ישראל, כי הקדוש ברוך הוא נתן פה סייעתא דשמיא, אז לא היינו מרוויחים את ה3.5 מיליארד האלה, אם לא היה את האיום האיראני. זה נכון, אתה מסתכל כעת בעיניים חיוביות על המציאות, אתה אומר שבזכות... למדתי ממישהו, אבל... אבל אני רוצה לומר לך, אם אני אגיד לך היום שיבוא יום והאיראנים יעמדו בתור כדי לקנות משהו מהחוכמה היהודית, אתה אומר רגע, זה נשמע לי אז היה גמורה. אבל אם היית אומר לפני 75 שנה, שהגרמנים יעמדו בתור אצלנו לקנות את הנשק הזה, אני אומר לך, אדוני, אתה צריך אשפוז. זה לא יכול להיות. הגרמנים מסיקים לנו כמו על סבון, פחות מסבון. אם היית אומר את המילים מדינת ישראל לפני 80 שנה, היו מסתכלים עליך כאילו אתה צריך אשפוז. כן. בטח ובטח לא זה שהיא מוכרת משהו לגרמניה. נשק. מי אתה בכלל שתמכור? בית. לגרמניה? נשק נגד הריגה המונית. גרמניה אתה נחשבת את פסגת הטכנולוגיה העולמית. נכון. אתה רוצה לומר משהו טוב, אתה אומר תוצרת גרמניה. כן. בושה, אבל זה מה שהיא אומרים. אני רוצה לחזור לסיפור שהתחלנו בו מקודם. אנחנו חזקים ומנסים להיות צודקים. להיות חזק זה לא רע. אבל לחשוב שחזק הוא הצודק זה הרע. אתה יודע ש... אז מה הרב אומר? שמדינת ישראל היא חזקה ולא צודקת? לא, אני אומר שהיא חזקה וצודקת וצריכה עוד תיקון. יש הרבה תיקון שנעשה, אבל צריך עוד תיקון. אני רוצה לקרוא לפניך מה אמר פיליפ השלישי, מלך צרפת. הוא כתב שאם יש דוקרב, ומישהו יפסיד בדוקרב, אם יפסיד בקרב ימות, גופתו תימסר לידי מרשל עד שהמלך החליט אם לחון אותו או למסור אותו לידי הצדק. כלומר, לתלות אותו מרגליו על גרדום. זאת אומרת, אם אתה מפסיד בדוקרב... תלו אותך, כמו בן צור המורה. מהרגליים יתלו אותו. כן? אם הוא נותר בחיים, יפורק מנשקו, יופשט מבגדיו, ימתין לגזר דינו של המלך, שיחליט אם נכון אותו או למסור אותו לידי הצדק. את כל רכושו המפסיד בקרב ימסור לידי המלך. אז יש פה מישהו שעומד להרוויח מהדוקרב הזה. בטח. לאחר שנוקו ממנו דמי הנזק של הצד של המנצח. תמיד המנצח הוא הצודק, ומפסיד הוא השם. גם, זה לא יומן. זה פיליפ השלישי, מלך צרפת. צרפת, המדינה הנאורה. המדינה הנאורה. צדק צדק תרדוף. זה מטורף. כי הם האמינו שהחזק הוא הצודק. וזה מה שעומד בבסיס האמירה, לוויתן אסור לגוע בו, דוב טורף אסור לגוע בו, אריה אסור לגוע בו. אני זוכר שפעם לפני כמה שנים. אבל גם בארנבת אסור לגעת הרב. שמע רגע שנייה, לפני ארנבות שלך. לפני כמה שנים, אני זוכר, אני לא זוכר את זה. הסתובב נמר. נו. בערי יהודה. חדר כנראה מאיזה מקום. אוקיי. וכל התושבים פחדו שהוא יטרוף את הילדים שלהם. בצדק. בצדק. והחברה... מסתום, זה לא חוויה נעימה. בטח. וכל שוחרי הטבע התלהבו מהרעיון, נמר, נמר, חזרנו, נמרים, חזרו לארץ ישראל. ותצפטו עליו, אז באו התושבים, אמרו, תראו לנו איפה הנמר, נהרוג אותו. הוא אמר, מה? אנחנו רוצים להרוג את הנמר, שהוא יטרוף את הילדים שלנו. נטרוף, לא, את לא מבינים, זה שחיית חמדן, אומר זה. אוי ובואי לי, מי שיגע בו, נשלח אותו לכלא. היה דו שיח של חרשים. בין התושבים, ובין חביבי הסביבה, שחשבו שאין דבר יותר נעלה מאשר נמר טורף, שמסתובב בהרי יהודה, בין המושבים. ואוי ובואי לי, מי שיעיז, לפגוע בו. להוריד שערה מהנמר. להוריד שערה מהנמר. זה שונה מהחזירי בר
מסתובבים בכל כך הרבה ערים במדינת ישראל ואסור לגעת בהם? אני רוצה לומר שיש פה איזה עיוות מוסרי שמלווה אותנו משחר ההיסטוריה, ועליו מדבר דוד המלך. אל תעריץ את הרוצח. אל תעריץ את המחבל הפלסטיני, את השהיד, כמו שמעריצים אותו האחים שלו המטורפים. כמו שאל תעריץ... אל תתלו את התמונות שלו בבתי הספר שלכם. בטח. כמו שאל תעריץ את המשוגע הזה שנוסע כמו מטורף בכביש 60. הוא לא נהיה יותר גיבור. והרב לא מדבר על המתנחלים. ואני מדבר על מערכת המשפט הישראלית שנשאבת לטרלול הזה. אתה מכיר את השופט, לא שופט, היה הוגה דעות, אחד ממקימי המדינה, קראו לו ברל כצנלסון. בטח, ממפאי. מפאי, בטח. איש העבודה, איש תנועת העבודה. נכון. אתה מכיר את הדיבור שלו על יש עם בין העמים, אתה מכיר את ה... מכל הציטוטים שלו שאני זוכר, את זה אני במקרה לא זוכר רב. כן. הרב הזכיר. אז אני אקרא לך ציטוט מ... אתה נפטר, הוא נפטר לפני קום המדינה, נכון? כן. ממש לפני קום המדינה. אבל יש, נקרא לך ציטוטים שלו. הוא דיבר על אחרי שהיו פרעות של הערבים פה בארץ ישראל. אז הוא כותב ככה, יש בעמים אשר מבניו הגיעו לידי סילוף כזה, שכלי ונפשי. שכל מה שעושה עמם, כל יצירתו וכל יסוריו הם בזויים וסנויים. וכל מה שעושה אויב עמם, כל שוד וכל רצח וכל אונס, ממלא את ליבם רגש הארצה והתמכרות. כמה הוא צודק, אה? הוא מתאר פה איך שברוסיה, בפרעות של הרוסים ביהודים, היו יהודים שהעריצו את הפורעים הרוסים. העריצו את הפורעים, עזרו להם. אתה מבין? יהודים עוזרים לפורעים הרוסים שרוצחים יהודים ואונסים יהודיות ושודדים אותם ומתעללים בהם. וזה אומר גם היום. גם היום בארץ ישראל. זה לא יאומן. אומר, יש פרעות של הערבים ביהודים בחברון, יש פרעות של הערבים היהודים בצפת, ביפו, בירושלים. הוא אומר, בא יהודי בארץ ישראל, כן, ודבק בו חיידק של שנאה לעצמו, כן, עד שהוא רואה בנאצים הפלסטינאים, שהצליחו... זה מה שכותב? זה הביטוי שלו. נאצים פלסטינאים, שהצליחו לרכז כאן בארץ את האנטישמיות הזואולוגית של אירופה, עם תאוות הפגיון שבמזרח. כך הוא קורא לפורעים הערבים, נאצים פלסטינאים, שהצליחו לרכז פה בארץ את השנאה האנטישמית זואולוגית כמו שהייתה באירופה, עם תאוות הפגיון שבמזרח. הוא כותב את זה אגב לפני השואה. עוד לפני שהוא ידע מה זה נאצים באמת. הוא ידע מה זה נאצים. אז הוא אומר, זה החיידק הזה, נטבע בנו, שאנחנו מעריצים את הרוצחים הנאצים הפלסטינאים. זה מעניין, הוא היה איש... שמאל. ודאי שמאל, ודאי חילוני, ודאי הכל, אבל הייתה לו אהבה לדת ולמסורת הרב. הוא אמר שבלי... הוא כתב את תפילת יזכור, לחלל מערכות ישראל. הוא אמר, אתה לא יכול לבנות עם ולזנוח את כל העבר. אתה לא יכול. לא זורעים... זרע על צחיח סלע. אתה זורע על אדמה תחוכה. אבל אתה לא יכול לבטל את תשעה באב, לבטל את פסח ואת שבת ואת הכל, לבטל את כל הדברים האלה, ולהקים פה תרבות חדשה, בהתעלם מכל מה שהיה, ולזרוק את כל מה שהיה. הוא בתשעה באב שמר את כל כללי אבלות הרב. כן, גם פסח. זה מדהים. מדהים, ודאי שמדהים. אני רוצה לומר את הנקודה הבסיסית. יש תכונה באנושות שמדבר עליה דוד המלך מלפני כמעט 3,000 שנה. הוא מדבר, יש תכונה אנושית של הרצת הרשע החזק. החזק למרות שהוא רשע. ורמיסת החלש. להזכירך,
אומר על זה ישעיהו הנביא, שזה, זאת סיבת החורבן. ישעיהו פרק א', מי שרוצה לדעת איך בא החורבן. אומר ישעיהו, זה החורבן? החורבן מגיע בדיוק בגלל הסיבה הזאת. אלה שהם נותנים כוח לחזקים, לשופטים, לשרים. הוא אומר זה שמערכת המשפט, הוא אומר, לא שווה לי בית המקדש שלכם, אם אתם לא שופטים את היתום ורבים את ריב האלמנה, אם אתם לא עוזרים למי שחמסו אותו ואשקו אותו. הוא אומר, זהו. מגירים. אתם מצדיקים את החזקים, את האלה שנותנים לכם שוחד, אלה שמפנקים אתכם, מה שנקרא הון... שלטון? הון שלטון, הון, הון שלטון החוק. הון, משפט. אז אולי מה שחלק מהדברים הלא לא טובים שאנחנו רואים היום, זה שעריות כביכול. כן, העולם הולך ומתנקה. אבל אנחנו צריכים לדעת את זה. אני רוצה לומר את זה בהקשר לבון אליאל. אנחנו הוצאנו מכתב, הרבה מאוד רבנים עכשיו, שאומר שצריך לתת לבון אליאל לפחות את התנאים של הרוצחים הפלסטינים. אז קם איזה רב, וכתב לנו מכתב ארוך, גוואלד, איך אתם מעיזים לדרוש צדק לבון אליאל? אני בכלל לא בטוח שהוא אשם. אבל נגיד שהוא אשם. נגיד שהוא אשם. למה שיקבל תנאים פחות מאשר רוצחים פלסטינים? אתה יודע שהנשיא ויצמן, כשהוא שחרר רוצחים פלסטינים, הוא שחרר איתם יהודים שנאשמו בטרור. הוא אומר, הם לא פחות מהם. אני לא מוכן לשחרר פלסטינים בלי לשחרר יהודים. היום ויצמן יחשב... גזען ימני. לא, אי אפשר להגיד שהוא גזען, כי הוא מחליט לשחרר גם, גם מהצד הזה וגם מהצד הזה. זה מה שיגידו, אלה שמעריצים את הרשע והרשעים. שאלה איך הוא מצא כל כך הרבה מחבלים יהודים. זה גם שאלה קשה, אבל רק אומר, צריך להבין, צריך לנקות את עצמנו מהתרלול הזה. הטרלול שמעריץ את הרוצחים, שמעריץ את הרשעים, שמעריץ את החזקים. אמרנו כל שופטי בית משפט העליון. לא אמרתי כל, לא אמרתי כל. אני אומר, יש כאלה. יש כאלה שנשאר בהם חיידק כזה, שמעריץ את הרשע. שכך מדבר הפרק, כך מדבר דוד המלך, כך מדבר ברל קצנלסון, וכך צריך לדבר גם אנחנו, אנחנו אומרים את זה כל יום בשיר של יום. צריך להיזהר מלהריץ רשע. יש תכונה כזאת בעולם, להריץ את הטורף. ולרמוס את הנטרף. וצריך להפסיק עם זה. זהו. המסקנה של הרב, צריך להפסיק לרחם הלוויתנים. זה מה שלקחת את כל השיחה? לא, זה לא המסקנה שלי. המסקנה שלי זה, אל תרחם על רוצחים פלסטינים. אל תרחם עליהם, תרחם על הנרצח. כל המרחם על אכזרים, סופו להתאכזר לרחמנים. בדיוק. פרופורציות בחיים. פרופורציות בחיים. להבין בראש מושכל ומחושב מה נכון ומה טועה. זה שרחמנו אמרו, שאין הבדל בין נשמה של נמלה לנשמה של גמל. אין הבדל. הורג נמלה כי הורג גמל. שם נשמה או שם, שם נפש? לא משנה. חיים. אין הבדל. כמו שאין הבדל בין חיים של מי ששוקל 100 קילו של מי ששוקל 50 קילו. אדם שבשבת הורג גמל, הורג יתוש. אותו דבר. אותו דבר. אז לוויתן שהוא שוקל... דין פרוטה כדין 100. בדיוק. אדם שגנב שקל או גנב מיליון שקל, אותו דבר. לא, לא, לא. זה גניבה וזה גניבה, ויש הבדל. אבל אני אומר, הרעיון שאתה אומר שחיים של לוויתן הם יותר יקרים מחיים של דג, זה מעוות. נו, וגנב הוא גנב. גנב הוא גנב. נכנסתי לך הביתה וגנבתי לך את המיקרוגל, או שגנבתי לך את המיקרוגל ואת התנור, שנייה זה גנב. אבל פה אתה שלם כפל מיקרוגל. בסדר, אחרי זה עונש. העונש הוא מידתי. אז הרב אומר, העונש על זה שהרגת גמל וזה שהרגת יתוש הוא אותו דבר?
העונש הוא מודתי. אני רק אומר שאי אפשר לבוא, אני רק אומר את הנקודה, אי אפשר להריץ רוצחים, בגלל שהם רוצחים. אי אפשר להריץ טורפים בגלל שהם טורפים. אי אפשר להריץ עריצים בגלל שהם עריצים. זה קלקול שהיה בעולם מאז ומקדם, וצריך לעקור אותו אם אתה רוצה תיקון וגאולה. אתה רוצה תיקון וגאולה? ודאי. אתה רוצה משיח? מאוד, מיד. אז תנקה, בנקה כולנו, מהראש שלנו, את ההשקפה הרומית, שהחזק הוא הצודק. אמן ואמן. הרב, טוב, אני חושב שהנושא הזה אפשר להרחיב עליו עוד הרבה, אבל אנחנו מגיעים כבר לסוף השידור שלנו, ואנחנו צריכים להגיד תודה למיכאל אנקרמן. תודה רבה למורן ורבנו שמואל אליהו הרב הראשי לצפת. תודה לצופיה חנה, שעזרה לנו פה היום. כאן אבי בר מסיים אתכם את תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת כי תצא תשפ"ג, אבל לא לפני שאנחנו נגיד תודה ענקית לריבונו של עולם, ונזכיר לכם שבעזרת השם מחר, כמו כל יום שישי, אנחנו נהיה פה כאן ברדיו גלי ישראל בתוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו שמואל אליהו הרב הראשי לצפת בשעה 12, כמו כל יום שישי. שבת שלום ולילה טוב.